שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בסרגל הכלים החדש והמורחב של האורך המובנה במערכת. לסרגל הוספנו מספר כלים חדשים. הכלי הזה, אפשר לראות אותו, סמל השווה. הכלי הזה, שורש, והכלי הזה, כחול עם סמל של פאי לבן. שלושת הכלים האלה למעשה מסייעים לנו בכתיבה של נוסחאות מתמטיות מסוגים שונים. כל אחד ישתמש בהם על פי שיקול דעתו. אני מתחיל כרגע עם הכלי הזה, קוראים לו באנגלית drag math. נקליק בתוך האורך ונקליק על הסמל, פתח חלון חדש. בחלון החדש יופיע לנו ממשק עריכה, מזכיר לנו את האורך המתמטי בתוכנת עיבוד התמלילים או בוורד או בחבילת האופיס, בכל מקום כלשהו. שימו לב, אפשר לכתוב כתיב מתמטי פשוט יחסית. להעלות ולשמור נוסחאות שהכנו מבעוד מועד. אני אתן הדגמה קצרה של שברים. חצי פלוס 3/4. שימו לב, קליק על הכפתור אינסרט, סגר החלונית, ומה שיופיע לנו כאן הוא למעשה ביטוי מתמטי בשפת סתרים, נקרא לזה, של הנוסחה כפי שהזנו אותה. למשל, אפשר לשבץ אותו כחלק ממשפט. כן, באופן הזה. שאלת שברים. אוקיי, ואני שומר את המשימה הקטנה הזו, היא למעשה ניתנה בתוך קבוצת דיון, ואני מתכוון לצפות בה כרגע. שימו לב, הכתב המוזר הפך ל... תצורה תקינה של נוסחה מתמטית. תלמידים יקרים, אנא חשבו את סכום השברים הבא. כאשר עוברים שוב למצב עריכה, שימו לב, השברים חוזרים למצבם הקודם, ניתן לסמן אותם, ולהקליק שוב על סמל הפאי, הסמל הכחול. כן, השבר חזר לתוך האורך, כעת ניתן לשנות אותו ולסיום ללחוץ על insert כדי להחזיר אותו בחזרה לתוך הנוסחה. זה היה כלי הדרג מאט הכחול. בסרטונים הבאים נציג את הכלי הזה, וויריס פורמולה, כתיבת נוסחאות באורך וויריס, וויריס קאס, כתיבה ופתרונות של נוסחאות מתמטיות, גרפים וגיאומטריות. בברכה ובהצלחה לכולם.